אהלן, עליתי ככה לקצת פרטיות איתכם, כדי לספר לכם שאנחנו בשבוע האחרון של הרשמה לקורס המאסטר, קורס המאסטר לניהול זמן חדש, קורס המאסטר לניהול זמן אחר. זה בעצם קורס שאני מלמדת בו את כל הדברים הכי חשובים לניהול זמן. זה יכול להיות מתיעדופים וסדר בראש, ואיך לעבוד נכון עם AI, ואיך לעבוד נכון עם מיילים, ואיך לעבוד נכון עם וואטסאפ, ואיך לעבוד נכון עם עומס, ואיך לעבוד נכון עם דחיינות, ואיך לעבוד נכון עם פוקוס. ממש את הדברים הכי חשובים. כששני הדברים אולי המיוחדים ביותר שיש בקורס הזה, אחד זה התאמה אישית. אני מתחילה בשיחה אישית איתכם. אני עושה אבחון לכל אחד ואחד מכם ומוודא שמה שחשוב אכן נכנס לתוך הקורס. ואני ממש ככה רואה אתכם בתוך הקבוצה. הקורס הוא קורס בוטיקי, הוא קורס קטן, אבל שממש כל אחת מרגישה כאילו היא לבד איתי שם מבחינת ההשקעה ותשומת הלב. והדבר השני, שזה באמת מדבר על ניהול זמן אחר. לא עוד פעם חשוב דחוף, לא עוד פעם אבנים גדולות, אבנים קטנות, לא עוד פעם הדברים הרגילים שאנחנו שומעים על ניהול זמן, אלא באמת לקחת ולעשות ברמת דיוק של התאמה אישית, ברמת דיוק של פרקטיקה, שכל אחת יוצאת עם חליפה אחרת לניהול זמן ולסיסטם של עצמה. אז כך שזה דבר מאוד מיוחד בקורס שאנחנו עושים. זה קורס עמוק, זה קורס של 7 מפגשים שאנחנו הולכים להפוך כל אבן ולאפשר לכם גם להספיק הרבה יותר, להספיק את מה שחשוב לכם, להספיק בחיים שלכם, לחיות את החיים שאתם רוצים לחיות, וגם לעשות את זה בנחת, להוריד סטרס, להוריד לחץ. זהו, וזה נפתח אוטוטו, ממש בסוף החודש, ואני אומרת את זה כי זה עכשיו. ולמה כל כך חשוב לעשות את זה עכשיו? מ3 סיבות. אחד, שזה קורס שאני עושה פעם בשנה. זאת אומרת שאם אתם עוקבים אחר, בדרך כלל אני עובדת עם ארגונים ואני מעבירה קורסים בארגונים, וכבר הגעתי ל70,000 איש, ובאמת המון ניסיון מצטבר בעולמות האלה של התאמה אישית של ניהול זמן. אבל מעבר לזה, אני אומרת, אתם רוצים לעשות איתי את הקורס הזה באופן אישי, באופן פרטי, באופן מותאם, זאת ההזדמנות, זה קורס של פעם בשנה. והפעם הזאת קורית עכשיו, בסוף החודש. מתחיל התהליך. הסיבה השנייה של למה עכשיו, כי די לבלגן בראש, די לעומס, די להצפה, די לדחיינות, די לאיבוד הפוקוס, די ללחץ, די. יש פה החלטה שאנחנו רוצות לקחת ולקבל. ושוב, למה דווקא עכשיו, סיבה שלישית, היא כי המחיר הוא, שוב, הקורס נעשה בחסות אורקה, ואנחנו מקבלים מתנה מאורקה של כמעט בחצי מחיר את הקורס הזה, ביחס לצורה שהוא עבר בשנים קודמות ובאופן רגיל. אז ככה שמה שנקרא לקפוץ את זה ולתפוס בשתי ידיים. אם יש לכם צורך, ממש רצון לסדר את החיים שלכם, להגיע לעשות מה שאתם רוצים, להצליח לעשות את זה בנחת, להצליח, זה סדר במשימות, עושה סדר בראש, עושה סדר בנשמה, זה ממש ניהול חיים. אם אתם רוצות לבוא וללמוד איך לנהל חיים ביחד איתי, צמוד על 7 סדנאות מדהימות, כל אחת בפני עצמה, ובטח כתהליך שלם שרואה אתכם באופן אישי, אז יאללה, תירשמו כאן, כנסו לקישור, ונשמח לראות אתכם בתוך התהליך המדהים הזה.